אז שלום, אנחנו מתחילים את הסשן שלנו, שאלות ותשובות בימי הקורונה. אני אורי ון קרפלד, תוכניתן במקור מיחידת אופק, שזה עוד היה 180, בדרגה עשיתי גם תואר בפסיכולוגיה ותואר ראשון ושני בעבודה סוציאלית, ואחרי זה עוד תוכנית של 3 שנים לפסיכותרפיה, וכבר משהו כמו 6 שנים אני עובד כמטפל, כפסיכותרפיסט, שכל הזמן בעצם גם המשכתי לעבוד במחשבים, בכל מיני תפקידי תשתיות. והיום אני בעצם מבלה את זמני בערך חצי חצי. איתנו ספיר, שאולי קיבלה שאלות, שלום, היי. כן, אז אני ריכזתי את השאלות, מי שלא מכיר אותי, אז היי, אני ספיר אשקוביץ, אני מנכ"לית העמותה. תודה רבה, אורי, שככה בחרת לפנות מזמנך עמוס לסייע לבוגרים שלנו ולאחרים שאולי יצפו בזה. אז אני באמת ברשותך ריכזתי כמה שאלות שפנו אליי, רוב האנשים בחרו להישאר אנונימיים, אז אני פשוט אתן לך שאלה, ואני אשמח שתענה לנו. אז שאלה ראשונה. רק לאחרונה התקבלתי לעבודה, אני רוצה להוכיח את עצמי, אבל נראה לי שאין לי הזדמנות בגלל הווירוס ושפשוט פוטר. אני מפחד על מה שזה יעשה להתפתחות המקצועית שלי ולקורות החיים שלי. אז אתה התקבלת לעבודה, עברת מן הסתם רעיונות, שזה יכול להיות תהליך מאוד מאוד ארוך ומייגע וקשה ו... ובמיוחד בהתחלה, זה קשה. העבודה הראשונה נראה לי הכי קשה, כי אין לך ניסיון ורוצים ניסיון כדי שתתקבל ועד שאתה מתקבל. זהו, התקבלת ואתה התחלת לעבוד ואתה לא יודע מה יקרה, אתה לא מרגיש שיש לך צ'אנס. חבל שאתה לא על הקו, הייתי שואל אותך בעצם למה לא, כאילו למה אתה מרגיש שאין לך צ'אנס עכשיו? אני חושבת שזה משהו שהרבה הייטקיסטים מרגישים את ההתמודדות הזאת. אני אומרת כבן אדם שבאמת היה הרבה שנים בהייטק, אני לא יודעת בשם אותו בן אדם, אבל יכולה להזדהות מאוד עם התחושה שגם ללא הקורונה, כשאתה מתחיל לעבודה חדשה, יש תמיד את החשש, האם יראו אותי, האם ייתנו לי את ההזדמנות. ובמצב כמו קורונה, מלחמה, כוח עליון כלשהו, אתה לפעמים יכול להרגיש שבאמת אולי ההזדמנות הזאת לא תינתן. כן. ושזה יפלע בך על הלונג טרם, מה שאני... כלומר, גם ככה ההזדמנות שלי כל כך רעועה. גם ככה הסיכוי שלי, אני במצב קריטי, אני צריך לתת את כל מה שיש לי, להיות הכי בולט והכי זה, ואני לא מעניין אף אחד, כי יש קורונה עכשיו. אולי זה העניין. אני לא יכול להתבלט. א', זה לא בהכרח דבר רע. אולי דווקא ככה... זה יכול להפחית את הלחץ, כי בסדר, אנשים עסוקים בדברים אחרים. כאילו, אפילו ההפך, אולי זה דווקא ייתן לך זמן להתרגל למקום, להכיר את האנשים, אני לא יודע, אולי אתה עובד בבית, אז שאלה. אבל דווקא זמנים כאלה של משבר, אולי דווקא זה הזדמנות באיזשהו אופן. לא יודע, אנחנו כאן בכזה... מפגש של אופק, אז זה כזה עושה אותי נוסטלגי לאופק ולכל מיני אירועים, אירועי חירום שהיו לנו. עד היום, אני לא יודע, 20 שנה אחרי, אני זוכר כל מיני, איזה פעם שהיה וירוס, גם וירוס, אבל וירוס מחשבים, שתקף את כל חולי האוויר, ואיזה משהו נוראי, שאנשים היו בלחץ היסטרי, ולא ישנו איזה יומיים, ומה לא. אבל יש בזה איזה בונדינג במשברים האלה. ולאנשים שמתחילים עבודה, אני יודע שכאילו באמת יש המון המון דגש על הצד המקצועי והרעיונות, ושואלים אותך כל מיני שאלות, כאילו תוכיח כמה אתה חכם וזה, אבל הפן האנושי יש לא פחות השפעה, אם לא יותר אפילו, על איך יקלטו אותך בפועל, איך יתייחסו אליך. וזה הזדמנות. השאלה שאני מאוד יכולה להזדהות איתה, אני בטוחה שעוד הרבה אחרים במצב הזה
שכולנו דואגים להורים שלנו, שמבוגרים יותר, שהורים שמבוגרים בסיכון. אז השאלה הייתה, אני נורא דואג להורים שלי, שהם יחלו חלילה בקורונה. הם יוצאים מהבית לטייל עם הכלב, ואני חושש שהם ימותו. הם לא מקשיבים לי וקוראים לי היסטרי. איך לגרום להם להבין שהמצב חמור, אני פשוט לא רוצה לריב איתם. אני חושבת שזו שאלה מאוד לגיטימית בימים אלו, שרובנו מתמודדים איתם, שההורים הורים, חלקם ראיתי כל כך הרבה דברים, עברתי את המלחמות, אני אעבור גם את זה, או כל מיני דברים כאלה, ו... או... אני חייב לראות את הנכדים. שרוצים לעבוד עדיין, ואנחנו צעירים, כזה, אתה יודע, יש לנו את הפריבילגיה יותר לעבוד מרחוק, ואנחנו נשארים מאוד מודאגים כלפיהם. אז אולי רק לחדד את השאלה שכמו הוא, מה שהוא רוצה לדעת זה איך לגרום להם להבין ושהוא לא היה רוצה לריב איתם. שאלה קשה. אנחנו נמצאים במצב ש... שכולנו חשופים כאילו למדיה, למסיבות עיתונאים של ראש הממשלה, יש מספיק אנשים שאומרים לנו כמה זה חמור לא לצאת. אני לא יודע, אני מניח שהורך צורכים מדיה בצורה זו או אחרת. אם לא, אז זה משהו אחר. כאילו, אם הם באמת, נגיד, אין להם טלוויזיה, והם לא רואים חדשות, והם... אז אולי תפקידך, תפקידך, לספר להם יותר, אבל... אבל רוב הסיכויים שהם כאילו מכירים את המצב, ואם אתה כבר שלחת את השאלה, אז גם בטח כבר היה לכם איזה שיחה או שניים, אבל אמרו לך שאתה היסטרי. אז מה עושים? קודם כל זה עוד פעם, זה סוג של חוסר אונים, כי אנחנו יכולים להשפיע על עצמנו. אנחנו שולטים במקרה הטוב, כאילו, אם זה לא בטוח, אבל אם אנחנו יכולים להשפיע על משהו, זה על איך אנחנו מתנהגים, איך אנחנו מרגישים, ואיך אנחנו לגרום לשינוי במישהו אחר, זה כבר ממש קשה, באמת קשה. וזה חוסר אונים, בכל מקרה שנתקלים במצב שהוא, כאילו, שוב, גם כאן, הקורונה היא רק, כאילו, הדוגמה הקונקרטית, אבל... באותה מידה זה יכול להיות כל דבר אחר, וכאמור היא מעצימה את זה בגלל שאתה מפחד שהם ימותו, זה לא, כאילו, מה שעומד כאן על הכף הוא גדול. אז קודם כל, אני לא יודע, השיחה הזאת מתבצעת במחנה מובעי היום, ויכול להיות שמחר יוטל סגר כללי על הכל, ושוטרים יעצרו ברחובות את האנשים שיוצאים החוצה, זה לא מן הנמנע. אז... קצת קשה לענות על שאלה שבמצב כל כך משתנה, אבל שזה גם אחד מהדברים שמאפיינים את הקורונה באופן כללי, את המצב שאנחנו נמצאים עכשיו, שכל יום יש חדשות אחרות, כל יום משהו משתנה. יכול להיות שהשאלה הזאת, לא יודע, אולי כתבת את אתמול, ועד היום כבר יש הנחיות חדשות, ואולי ההורים מבינו כבר, או כאילו... אז זה גם משהו שצריך עכשיו להכיל, את זה שאנחנו... שהמצב כל הזמן משתנה, מה שהיה נכון לפני... יום, אולי לא נכון היום, אולי מחיים, ויש סיכוי טוב אפילו שמחיים יבינו גם בלי שתעשה כלום. אז אולי זה מפחית את הלחץ. אבל אם נחזור לעניין הזה של, אני אומר לך, אתה היסטרי. בוא לרגע נשאל את עצמנו, אולי הם צודקים. כאילו, אולי באמת אתה מגזים קצת. מי אמר שאסור לצאת עם הכלב? אם מתרחקים מאנשים אחרים, ועושים את זה בזהירות, ולא יודע, לא שמחסכה וכאלה, ושותפים ידיים שמגיעים הביתה, זה לא בכך כזה מסוכן, יכול להיות? אני לא רוצה להגיד שאתה היסטרי, כאילו, אני לא רוצה להיות בצד של ההורים שלך, כאילו, או שלך, לא יודע למה, בלשון זכר. אבל... נראה לי שבכלל, כל דיון איתם, כל דיבור איתם צריך לבוא מאיזה מקום שהם בני אדם אוטונומיים, עם בינה, הם הביאו אותך, יש להם איזה שכל, הם לא טיפשים, למרות שאנחנו כאנשי הייטק מתאפיינים בגדול, באינטליגנציה גבוהה. לא אומר שכאילו, הם מבינים, יש להם שיקול דעת, וגם אפילו מותר להם שיהיה להם שיקול דעת שונה משלנו. זה עם כמה שקשה לנו לקבל את זה.
יכול להיות שמשפחה זו מסוכן, ואתה יודע, כל דבר מסוכן. הייתה אומר, הם רוצים לצאת למסיבה 100 איש, הייתי חושש, אבל אין מסיבות של 100 איש עכשיו, אני לא יודע מה, אז מה כדאי לעשות. לדבר איתם, באמת להריב איתם, אני לא חושב שזה היום טוב, זה לא הולך מכלום. כי בתקופה הזאת, אם יש משהו שאנחנו צריכים, זה את האנשים שקרובים אלינו. אנחנו צריכים את החיבור האנושי. גם, הנה, גם הסשן הזה, זה כאילו פעם ראשונה שאני עולה, גם אני פוגש אנשים, פתאום חברים שלא דיברתי איתם, אני יותר מדבר. אנחנו צריכים את המשפחה, וההורים המבוגרים שלנו שלרוב לא יוצאים כל כך, הם זקוקים לנו. אז כאילו, להתכסח איתם עכשיו זה לא העניין. להפך, להיות שם בשבילהם. להסביר להם את החשש, להגיד להם אני דואג, אני דואגת, תיזהרו, מה אני יכול לעשות כדי להפחית את היציאות שלך מהבית. להסביר כמה חשובים. ואולי דווקא מהמקום הזה שהם כאילו שיח שהוא לא מתקיף, כאילו לא אומר, אתם לא בסדר כאן וכך וכך, אלא שיח שהוא, תשמעו, אני צריך אתכם, אני צריכה אתכם, אני אוהב אתכם, אני לא רוצה שתעלמו מחיי. ומבקשת, אתם יכולים, כאילו, באופן כללי, אתם יכולים לבקש, אתם לא יכולים לדרוש. ובקשות מתקבלות, אני חושב, יותר בהבנה, ופחות מתנגדות, אני מקווה. אוקיי, שאלה הבאה זה של מישהי. היא מספרת שככה, אני ממש עצבנית בתקופה האחרונה, אני עובדת מהבית, אני מרגישה שהחברה לפני חיצוצים, והילדים משגעים אותי, יש לילדים בני 8 ו-12. הילדים מה? בני 8 ו-12. ומה אמרת לפני? הילדים משגעים אותה בבית. משגעים. היא עובדת בבית, היא מרגישה שיש חשש שהחברה תצא לקיצוצים. בעלי לא לוקח מספיק אחריות, כבר התפרצתי עליהם באופן שלא רגיל אצלי, ואני מפחדת שלא אשלוט בעצמי, מה לעשות? אני חייבת להגיד שאני בטוחה שהרבה אנשים שישמעו את זה יוכלו להזדהות. כל אחד עם הילדים בגילאים שלו, ועם הבעל והאישה שלהם. אז כן, מה לעשות? כן, זה קצת שילוב של השאלות הקודמות באיזשהו מקום, גם בפנת החרדה וגם בפנת לגרום לאנשים אחרים לעשות דברים שאנחנו רוצים. אז קודם כל, באמת, אני חושב שעצם השותפות, וכאילו, את לא לבד בעניין הזה. ואני בטוח שהשאלה הזאת מעדדת אצל לא מעט אנשים, וכן, אלה זמנים קשים. ובזמנים קשים, אנחנו, קשה לנו, אנחנו משתגעים, אנחנו, אולי גם צריך קצת לסלוח לעצמנו, באמת, כאילו, אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, כל אחד עם הלחצים שלו, ולהאשים את עצמנו על הנפילות שלנו, זה לא עוזר, כאילו, התפרץ, אוקיי, נכון, זה לא טוב, אני אשתדל לא לעשות את זה שוב, אבל עכשיו, כאילו, לייסר את עצמך, איך קרה שצעקתי עליהם, או אני לא יודע מה קרה שם, לפעמים יכולות להיות סיטואציות אפילו קשות. להאשים את עצמנו על מה שהיה, לא כל כך עוזר. לנסות ללמוד ממה שהיה, אולי כן. אז מה אפשר לעשות כדי שהעבודה מהבית תהיה קצת יותר נורמלית? אני יכול להגיד את מה שעובד לי. אני, יש לי כאמור שתי עבודות, בקליניקה ובמחשבים. במחשבים אני מסתגר בחדר בבית. בקליניקה, אני הולך לקליניקה, אפילו אם זה בשביל לדבר בווידאו עם אנשים, כמו שאני עושה פה. כי אני לא רוצה שאפו, אבל זה באמת פריבילגיה, אני לא יודע אם יש לכל אחד את הדבר הזה. אני חושב שאפשר לדבר עם הילדים. ואולי לפני שמדברים ומסבירים להם שהמצב קשה והצלחה לעבוד, ואני, אלא לתת זמן להם, כאילו לשמוע עליהם, מה קורה להם. כאילו כשאנחנו בבית ואנחנו לא זמינים לכל כך הרבה זמן, אז אנחנו יוצאים אשליה שאנחנו שם, אבל אנחנו לא שם, וזה מאוד מבלבל את הילדים. ונראה לי שהם מאוד מרגישים את הצורך באינטראקציה איתנו. אז כאשר יש את הזמן לאינטראקציה איתנו,
אחרי העבודה, באיזו חצי שעה הפסקה, לא יודע מה. לתת להם את הקשר, לתת להם את הקשר ולשאול אותם מה עובר עליהם, ולנסות להיות איתם. ואחרי שהיינו איתם, אז אולי יהיה להם פנאי ומקום במחל הפנימי שלהם לשמוע מה עובר עלינו, מה מטריד אותנו. כי כאילו כולנו יש לנו איזשהו סוג של מחל שמתמלא, וכשהוא מלא אין לנו מקום להכיל את הזולת. ואנחנו צריכים להיות שם בשביל אחד בשביל השני. אנחנו בשביל הילדים שלנו, לרוקן להם את המחל שלהם, ואז יהיה בו מקום בתקווה גם להקשיב לנו, להבין שאמא עובדת. שמע גני. כן. בעניין ילדים גם הייתי מאוד ממליץ על שגרה, לנסות לעשות להם איזשהו לוח זמנים. אני יודע שזה קל יותר להגיד מאשר לעשות, אבל כן. לשמור על איזשהו נורמליות, איזשהו סדר. להגיד להם, הנה, אני עובדת, עד איזה שעה אני עובדת? ומתי אני כן אהיה בשבילכם, מתי אני לא אהיה בשבילכם? ולהגיע לאיזשהו חוזה שגם הם שותפים בו, של כל מי הבית, מי עושה מה מתי.